הלכתי ללמוד אצל שען בחוף בן יהודה. נרשמתי לבית ספר ערב, ולקח לי בדיוק שבועיים להבין ששעונים ואני לא הולכים יחד, וטכניקה ואני גם לא הולכים יחד. וזה הסוף של הקריירה שלי בתור טכנאי. ומכיוון שהייתי צריך להרוויח כסף, התחלתי לעבוד אצל עורך דין ולהרוויח משכורת די נאה, שמסרתי כמובן להורים, וזה הקל על מצב המשפחה. ומאז אני עובד בגיל, סוף גיל 14, עד עצם היום הזה. עבדתי אצל העורך הדין הזה, העורך הדין הזה היה עורך דין קטן, היה לקוח של מכבסה שלנו. מכבסה שלנו כולם אהבו את אבי. אבי היה טיפוס שאי אפשר היה לא לאהוב אותו. היה איש משכיל מאוד. היה איש נוח לבריות, היה אופטימי בצורה משוגעת. שמח. כל כך שמח שהוא בא לארץ, כל החיים שלו, עד הסוף. קראנו מה קורה בגרמניה. לקרובים שלנו שנשארו שם, שצחקו על אבי. ולפני מלחמת העולם, או בזמן מלחמת העולם, אבי שמח כל יום שהוא בארץ. ואמי הייתה טיפוס לגמרי אחד, אמי פשוט לא היה אכפת. היה לה עולם שלה, והסתדרה, משפחה, ילדים, עבודה קשה, ממש קשה. היא הייתה מגהצת במכבסה את החולצות על הרגליים. זאת אומרת שהייתה 10 שעות ביום על הרגליים ומגהצת. תוך כדי כך היא הייתה מבשלת של המשפחה. והיא לא הצטערה שבאה לארץ ולא התגעגעה לסירי הבשר. והיינו משפחה התפלגה כבר לא יכולנו לגור יחד. האחות הגדולה שלי, שתי אחיות שלי, זאת מצרפת, הייתה צריכה להפסיק, כשהפסדנו את הכסף, הייתה צריכה להפסיק את הלימודים, אחרי שלמדה 2 רפואה, הפסיקה את הכל, הפכה לעוזרת בית פה. אחותי הקטנה הפכה גם לעוזרת בית. ואחי הלך לעבוד בכל מיני מקומות, בדרך כלל החזיק מעמד חודשיים, ועבד בבניין, פה יש בית בן יהודה שהוא עזר לבנות, וכל מיני דברים כאלה. עזר לבנות את קולנוע אלנבי, ואני הלכתי לעבוד אצל עורך דין. כולנו עבדנו, ואיכשהו הסתדרנו עם זה. וכשקראנו מה קורה באירופה, עוד לא על השואה, ועוד לפני זה, היינו פשוט מאושרים שאנחנו פה. וגאים באבא שלנו שהבין שהיה כל כך הקדים להבין מה קורה. ואני גרתי, קודם שהייתי בית ספר, אני גרתי במכבסה, ישנתי בין ערימות הכביסה המלוכלכות. זאת הייתה תקופה שלפני שהמציאו את ה-DDT. את ה-DDT המציאו באמצע מלחמת העולם. והיו פשפשים וכל הדברים האלה. זוכר שנים שלמות עם זה, מלחמה ופשפשים. וכל זה יחד לא הפריע לי. היינו נורא עניים, אבל כולם היו עניים.
זאת לא הייתה בעיה משהו מיוחד, לא. בבית ספר לא היו עשירים. היה אחד ריקנטי, אבל בכיתה, אבל ריקנטים אז עוד לא היו ריקנטים של אחר כך. התחלתי לעבוד בו אצל עורך דין. העבודה שלי הייתה בבתי המשפט, להגיש משפטים, לטפל בהוצאה לפועל וכל מיני דברים כאלה. הייתי די טוב בזה גם בגיל מאוד צעיר.